חשבתם שלשים מודעה ביד 2 זה מספיק כדי לקבל את המחיר המקסימלי? אני יכולה להגיד לכם אחרי 15 שנים בנדל"ן שזה רק קצהו של הקרחון. הנה כמה דברים שרק מקצוענים עושים כדי לקבל את המחיר המקסימלי. 1, הנראות של הבית. אני יודעת איך להציג את הבית שלכם באור הנכון כדי שהוא ייראה נחשק ומעניין עבור הקונים שלו. 2, הקונה שלכם אולי בכלל לא יושב ביד 2, אולי יושב במאגר הקונים שלי, וברגע שנצא לתהליך המחירה, הוא יהיה בין הראשונים שיקבלו את פרטי הנכס שלכם. 3, אנחנו מנהלים משא ומתן לא ממקום אמוציונלי, ולכן יש לנו אפשרות על ידי משא ומתן מקצועי וממוקד להגיע למחיר הכי טוב עבורכם. 4, אנחנו מחסלים התנגדויות. ברגע שעולה התנגדות בתהליך המחירה, יש לי את הפתרונות המקסימליים כדי לתת לו ולהראות לו שלמרות ההתנגדות, למרות המטבח שנראה לו לא משופץ, עדיין העסקה משתלמת עבורו. אתם יכולים למכור אולי את הבית שלכם לבד, אבל אתם גם יכולים לנצל את ההזדמנות, ליהנות מ-15 שנות ניסיון כדי להגיע למחיר המקסימלי. אז אם אתם רוצים לדעת כמה הבית שלכם שווה, תשאירו לי כאן פרטים ובואו ניפגש.